שלום. אורות דף קו שורה חמישית. אמנם כמולה אחרי אשר נאספה ההערה העליונה של דור המדבר. על זה דיברנו, שבדור המדבר, דור דעה, דור עליון, דור של השראת השכינה, דור של זכרתי לך חסד נעורייך, אהבת כלולותייך, שלחתך אחריי במדבר, בארץ לא זרוע. דור של ענני הכבוד, עמוד הענן, עמוד האש, המן ובאר מרים, דור של ניסים ונפלאות, דור שכל החיים היו מוארים על ידי דבר השם, על פי השם יחנו ועל פי השם יישאו. ויהי משא אהרון ואומר משה יקום השם ואפוס אויביך וינוסו משנאיך מפניך. נכנסנו לארץ ואז הייתה נפילה. החיים המעשיים הם קשים. יש נפילה בספר אורות התשובה, מאלוקיות לעולמיות. מראשית דבר אלוקים את השמיים בארץ, בארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. ובמיוחד שהארץ הזאת היו כנענים, מושחתים, בהמיים, פראיים, אליליים. ונפלנו מאיגרא רמא לבירא עמיקתא. אמנם כמולה אחרי אשר נאספה ההערה העליונה של דור המדבר, נאספה, נלקחה, דור הפלאות. היו אנשים אדירים באותה תקופה, גם אז, לוחמים גדולים, דור המדבר, דור הפלאות, טעיתי. כמולה זה לא שקמו דור פלאות, זה קמו גואלים ומושיעים. דור המדבר הוא דור הפלאות. עיין עמוד קצ"ב למעלה. דור הפלאות, עיין מחילתא שירא פרק ג', ראתה שפחה על הים דברים וכו'. מה שלא ראה יחזקאל בן בוזי הנביא. דברים רבה ראתה, ראה פחות בימי משה. כאודר, שמונה פרקים לרבם סוף פרק ד', עם אנשים שהקטנים שמנשיהם וכו'. עין מאמר הנפש, לא רבי מנחם את המפן וחלק פרק. כן, הדור הזה, מה שאמרנו, היה דור פלאות, אבל נגמר דור הפלאות. כל זאת קמו גואלים ומושיעים. מי הם היו הגואלים והמושיעים? השופטים. יהושע ואחר כך השופטים שניסו, עמלו, תרחו כדי לרומם את הדור. לרומם אותו מבחינה רוחנית, מבחינה לאומית, השופטים. אבל
הם לא הצליחו. אשר עזרו עזר מעט. עזרו מעט. וישמחו בנפילתם. החזיקו שלא ניפול יותר מדי. לא הצליחו לעצור את הנפילה, אבל לקטין, למעט את הנזק, למזער את הנזק. מה שנקרא אצל החרדים, להציל מה שאפשר להציל. קרבות בלימה, מה שנקרא. השופטים, למה לא הצליחו? כי הם לא היו ענקים, וכי המצב היה מאוד מאוד קשה. אבל הם היו, מה שיכלו, יפתח בדורו כשמואל בדורו, שמשון בדורו כאהרון בדורו, יפתח בדורו כמשה בדורו. וגם אמרתי, יפתח בדורו כשמואל בדורו, גדעון בדורו כמשה בדורו, שמשון בדורו כאהרון בדורו. כלומר, לאותם הדורות, זה מה שאפשר היה לעשות. ודאי אתה לא יכול לדמות את גדעון למשה ואת שמשון לאהרון. ואת יפתח לשמואל, ודאי. אבל אכלו, עשו מה שאכלו. ולפעמים הופיעו גיבורי אל. זאת אומרת, היו גולים ומושיעים, אבל לפעמים היו ענקים. מי? שמואל. יפתח בדורו כשמואל בדורו. אז אתה לומד, יפתח. איך חז"ל אומרים? היה דל כגרופית של שקמה. אבל הוא לא כמו שמואל. אם כן שמואל, אני לומד, שהוא היה גיבור אל, היה נביא. הוא היה גיבור. אשר כמעט הקימו אותה הקמה איתנה, והקשורוה עוד מצורך היה. צרור החיים, ההורי אלוקי עליון, כמעט הצליחו, אבל רק כמעט. זה לא יחזיק מעמד. מה זה צרור היה? במרום האורה של הרעיון האלוקי. אחרי זה אנחנו מדברים שהמלכות הזאת תתנהל על פי אור השם העליון ונשגב. כמעט הצליחו. מה זה כמעט? כמעט, כי זה, ולא לגמרי, כי זה היה זמן קצר, וכמעט, כי המלך היה קדוש. העם לא היה קדוש. שמואל היה קדוש. היה קדוש לילה לילה, אבל לא כולם היו שמואל. ולא כולם היו דוד, ולא כולם היו שלמה. היה מרחק אינסופי בין אותם גיבורי אל ובין העם. לעד לא ישכח מזיכרונה של האומה אותו תור הזהב. שבפריחת ימי שלמה בבניין בית הראשון. שלמה המלך זה השיא. זה שיר השירים אשר לשלמה. כל הכתבים קודש, שיר השירים קודש קודשים. שלא היה עולם ראוי כיום שניתן בו שיר השירים. שיר השירים, אהבה בין ריבונו של עולם לעם ישראל, אהבה עצומה. ככה רש"י מסביר שיר השירים. הרמב"ם מסביר שיר השירים, אהבה
בין הנשמה וריבונו של עולם. זה לא סותר. נשמת הנשמה בכלל, הרמב״ם, נשמת האומה, רש"י. היה כזה ברק, ברק מבריק עצום בימי המלך שלו. בבניין הבית הראשון, בית המקדש. והדר תפארת כבודו ועוז החיים שנתגלה בו, בבית המקדש. מלא תפארת, מלא כבוד, מלא חיים, בהבעת עושר הידי האלוקית והלאומית המשולבות בו, המשולבות זו בזו בתאמה הרמונית. זה הנושא של כל המאמר. אחדות הידי האלוקית, הידי הלאומית, מה שאנחנו רגילים במילים הרזיות, לשם איכות קודשה ואיכות סנטה, וקיימה סיהרה באשלמותה. היה הירח בשלמותו. הירח, השמש והירח, הם משל לידי האלוקית, לידי הלאומית. הירח מקבל אורו מהשמש. יותר אור, פחות אור. 29 דורות מיהושע בן נון עד המלך האחרון, צדקיהו. 15 דורות, שלמה המלך. הירח הלך, התמלא, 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 ומזמן שלמה המלך נחלש, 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 נחבא. בקידוש לבנה אומרים את והיה אור השם החמה, אור הלבנה כאור החמה, שנאמר השם ודוד מלכם. אז אתה מבין שאור החמה ואור הלבנה זה השם ודוד המלך. דוד המלך הוא הידיעה הלאומית נגד אור הלבנה. ואז כידוע אסרו עלינו לקדש את החודש, עשו צרות, אז הייתה מילת קוד שראו את הירח, מסכת ראש השנה קפה, דוד מלך ישראל חי וקיים. זה לא פסוק, זה מילת הקוד. למה דווקא מילת הקוד הזאת? עכשיו אנחנו מסכנים, זה הגויים, שולטים, אבל בעזרת השם נחזור. דוד מלך ישראל חי וקיים. אז זה היה השיא בזמן המלך שלמה, שיא רוחני, ומתוך כך גם גשמי. עשיר עשיר, זהב, יש פסוק, זהב נחשב כאבנים, וזהב נחשב, זה פחות מאבנים, סתירה. נסתדר עם הסתירה הזו. מאיפה שלמה המלך לקח את הזהב שלו? שאלה גדולה מאוד. שעד היום הזה החוקרים לא יודעים. חוקרים, ארכיאולוגים, גיאוגרפים, היסטוריונים, לא יודעים. אופיר. כן, אבל איפה זה אופיר? זהב אופיר, כן, אבל איפה זה אופיר? מלכת שבא, כן, אבל ומי זה מלכת שבא? מאיפה היא באה? לא יודע. תימנה. לא מה, יש ארכיאולוגים אומרים תימנה. לא מצאו שם זהב. בין אילת לעקבה. אולי, אולי באפריקה, הרי היו לו ספינות, היה מביא זהב עם ספינות, אז זה לא מתימנה, תימנה אין ספינות, גם בסיני אין ספינות, אז באפריקה,
ודרום אפריקה, מהודו, מאיפה? כל כך הרבה זהב, כתוב, טונות, חידה, חידה, עד היום הזה. לפני 6 שנים, ארכיאולוגים אמרו, מצאנו, לא זוכר איפה בתימנה, אולי, אולי כן, אולי לא. מי שירצה ללמוד פה היסטוריה, גיאוגרפיה, ארכיאולוגיה, אני נותן לו משימה. איפה היו המכרות של המלך שלמה? לא יודעים. אבל היה עשיר מופלג בכל המדינה עשיר. סוד. אגב, ארץ אשר אבניה ברזל ומהרריה תחצוב נחושת. ואתם מוכנים לומר לי איפה אפשר לחצוב נחושת בארץ? ואיפה אפשר למצוא ברזל בארץ? שאלה טובה. אבל הכתוב בתורה, ברזל, יש פה מכרות ברזל בארץ? מה מצאתי? נחושת. אולי. אולי נחושת בנגב. שזה יתגלה בעתיד. נו, תחפש. מה אתה יושב פה וזה לומד ספרים ישנים במקום לגלות מכרות ברזל? אולי? אני לא יודע. חז"ל אומרים, ארץ אשר אבניה ברזל זה תלמידי חכמים, בסדר. זה דרוש. אבל צריך גם ברזל. תובל קין, לוטש. לוטש, איך כתוב? מה? לוטש נוחת וברזל. לפני 5,000 שנה. למה המין האנושי גילה את המתכות רק לפני 5,000 שנה? אנחנו לא יודעים. טכניקות פשוטות. למה לא כל האלה, הפירי אדם שלפני אדם הראשון, מאות אלפי שנים, מיליונים שנים, למה הם לא ידעו ללטוש ברזל ונחושת וכסף וזהב? זה חידה. עוד יותר קשה. זה טכניקות פשוטות. השתמשו. טוב, עד כאן שירת המתכת. זיכרונות, נאורים, מלימוד על כימיה, היסטוריה של הכימיה. אבל זה נעזוב את הזהב. וישב איש תחת גפנו, ואיש תחת תאנתו. ומה עם רימון? ומה עם חיטה ושעורה? למה דווקא? תשובה. גפן זה כלל, תאנה זה פרט. ויכוחים ידועים, הכלל והפרט. תשובה, צריך גם הכלל וגם הפרט. ברור, כלל הוא פרט, פרט הוא כלל, פרט הוא כלל הוא פרט, כלל הוא פרט הוא כלל. כל היוצא מן הכלל, לא ללמד על עצמו יצא, אלא ללמד על הכלל כולו יצא. כלל שיצר לפרט, פרט שיצר לכלל. תאנה זה פרט. מסכת ביקורים, אדם יורד לגינה שלו, רואה תאנה שביקרה. כל התאנים בוסר, והתאנה הזאת ביקרה. היא הולכת לה במסלולה האישי, אינדיבידואלי, פרטי. תאנה זה פרט. גפן לא. כל הכרם בערך מבשיל בתחת. יש לך קומביין, מוריד את הכל. וגם שותים יין יחד. לא שותים יין לבד.
מה זה נקי את זה? יין, גפן, זה כלל. בזמן המלך שלמה, סגסוג הכלל, סגסוג הפחת. מה זה רימון? זה מיוחד. רימון זה כלל ופחת. הרימון הוא גרעיני הרימון. וכל הגרעינים הם עושים את הרימון. כל פנים, זה היה בימי המלך שלמה. הצרפתים אוכלים זבל, והם לא כל כך חולים. הם אומרים, זה בגלל שאנחנו שותים יין. צרפתים כל הזמן שותים יין. כל רגע שותים יין. כל 4 מטר ברחוב יש כזה בית מרזח קטנצ'יק, 2 מטר על 2 מטר, שותים יין. שותים ושותים ושותים ושותים. זה בזכות היין. אומרים אמריקאים, stupid Frenchman. היין זה לא מרפא מחלות. זה מביא מחלות. אבל עובדה שאמרו אמריקאים, זה לא היין שמרפא את הצרפתים, זה היחד. שהם יחד יושבים וצוחקים ומדברים. זה מה שמרפא. גם אם היו שותים מים, הייתה אותה תוצאה. מחלוקת בין הצרפתים והאמריקאים, הלכה. כאמריקאים ומנהג כצרפתים. לפעמים מחלוקת הלכה ומנהג. טוב. הכלל, הפרט. אם כן, כמעט, שלמה המלך, קיימה, וישב שלמה על כיסא השם. רגע, מי זה ישב? שלמה או השם? אותו דבר. וישב שלמה על כיסא השם. חיבור הקודש והחול בימי המלך שלמה. חיבור הידי האלוקית, קודש, עם ידי הלאומית, חול. איך קוראים לחיבור הזה? קודש קודשים. הספר הזה זה ספר קודש קודשים. כתוב בהקדמה. שפע קודש הקודשים של ספר האורות הזה. הקודש שמאיר את החול, מרומם את החול, קדש את מלכת שלמה. היו מלאכים באים לראות פה מלכות שלמה. קורס. קורס השתלמות מלאכים. איך מקימים במלאכה? המלכת שבא בא. ראתה. ראתה את העולה, את הכביש שמחבר בין הארמון ובית המקדש. ולא היה עוד רוח בפיה. נגמר לאוויר מהפה. זה. הארמון, הידי הלאומית, בית המקדש, הידי הלוקית, מחוברים. לא היה רוח בפיה. ותנסה ובחידות. שאלה אותו חידות. לא חידות, כן, וצוות אותי וקוט אותי בסירה, לא. חידות עמוקות, חידות היקום, חידות העם, החיים, מטרת העולם, והוא ענה על הכל. שלמה המלך. שמה תאמרו, שלמה המלך, הוא חטא עם הנשים הנוכריות. אז זה כבר כתוב בגמרא. כל האומר שלמה המלך. אינו טעה, חטא, אינו אלא טועה. אתה לא יודע במה מדובר. אז יש בגמרא שבת, יש על זה אין היה קילומטר, יש על זה לאמונת איתנו של רב סויטא, על האין היה 10 קילומטר. זה לא. כתוב במדרש. למדו.
כל ישראל יש לך חלק לעולם הבא. חוץ מי, יש רשימה קטנה. אמרו, אולי חוץ מי שלמה, ירד אש מן השמיים. שרף כל בית המדרש. שרף כל הספסלים. יצא בת קול, אמרו, אל תגיד עוד מילה אחת על שלמה המלך. זה הסוף שלכם. טוב, טוב. אתה לא יודע מי זה שלמה המלך. אם אתה טוען דברים לשלמה המלך, קח כל הסידורים, תוריד שיר השירים, בסדר? אל תגיד שיר השירים בבית המדרש. לפני שבוע אידיוט אומר לי, למה אסור לשיר שירי אגבים? שירים לא צנועים. הרי גם בשיר השירים כתוב, לא יודע מה, שני שדי. תגיד, אתה מדמה אותה צמחה לשלמה המלך? אתה צריך טיפול פסיכיאטרי? מה אתה עושה? הנה, זה סיערה בשלמותה. זאת התקופה ההיסטורית הכי עליונה שהייתה. בארץ. במדבר זה משהו אחר. מדבר זה תרום. זה לפני כן. זה כמו התינוק במי אמו. הוא כולו מחמדים וחיקו ממתקים. יוצא לאוויר העולם, בא מלאך, ונותן לו מכה, ומשכיח ממנו את התוכן. יש אגדה אורבנית, שהמלאך מכה אותו פה, לכן פה יש כזה בליטה. אז אחד אמר לי, אז למה לגויים יש פה בליטה? אתה אולי תפסיק למציד שטויות ולקשות קושות. איפה כתוב זה, הוא מכה פה, בגלל זה יש בליטה. אני לא יודע מי ימציא את זה. וגם המלאך שמכה, זה משל עליון. שהתורה היא גנוזה בסגולה הישראלית של הנשמה, אבל כשנולדים, זה לא בגילוי, זה בכוח. צריך לעמול כדי להוציא את זה מן הכוח אל הפועל. מה אתה חושב? נתן לו פה מכה. וגם אמרו, ויש ילד אחד, תינוק הוא יודע את כל התורה ואין לו פה בלי תו, בסדר, תהיה בריא. אז זה במדבר, זה דור פלאות, זה דור ניסי. אבל אי אפשר לחיות מניסים כל הזמן. רצונו של הקדוש ברוך הוא, שאור השם יתגלה בנס ובטבע, לא רק בנס. ובטבע יש התכונה המעשית, הקודרת. יש קשיים, ברחונו. משברים, הבנו. אז באותה התקופה, הקצרה וכמותה, בזמן שלמה, קודם דוד, אחר כך שלמה. דבר אחד, דוד ושלמה. בשיחות, בזכות דוד ושלמה. הקצרה וכמותה, וארוכה ואיכותה. כלומר, בעלת ערך עצום, שאפה האידאה הלאומית, רוח חיים מלאים, חיים אלוקיים, חיים עליונים, ממלכה אידיאלית, כפי עצם טבעה. ככה זה הטבע. הטבע שהאידאה הלאומית, שהמדינה, היא תהיה מוארת על פי אור השם. וסיפוקה הפנימי, גם צריך חיצוני, כן, זהב, כן, דיברנו על מכרות המלך שלמה, תחפשו, כן, אבל פה מדובר על הסיפוק הפנימי, ותינק זיו הדרה, ממה? מהרעיון האלוקי הטהור. העושר הלאומי, או
הזהב, הזהב כעין נחשב, או הזהב כאבנים נחשב, עושר לאומי וחוסן כבודו, העושר וכבוד, שזה לא דברים פנימיים, אלה דברים חיצוניים. הוסיף יפעה ואומץ אל הרעיון האלוקי. שלא תגיד, הרעיון האלוקי הוא מתגלה בדלות, במסכנות. לא. צריך שיהיה מלא ברכה ובכלו. ואם שמה תשמעו, מתארציכם, ברכה גשמית, הצלחה גשמית, ככה ראוי להיות. אחרת אנשים יגידו, יש סתירה בין הרוחני וגשמי. נכון. גם ישיבה, זה רוחני, אבל צריך שיהיה יפה, מסודר. תראו איזה בית מדרש יפה, ריהוט יפה, תאורה, נברשת קריסטל. מה כתוב על הנברשת? אליהו וחנה מימון. איך? אליהו וחנה מימון. הנברשת הזאת, היא הייתה בקרטון כשהגיעה. ובקרטון היה שם של היצרן, הדודה שלי בחוץ לארץ, שהייתה לה חנות של יצירת נברשות. ככה התגלגל. וגם אמא שלי עבדה בחנות הזאת. היו לוקחים נחושת, מעצבים את, את הצורות האלה, תונים קריסטלים, מחברים את החשמל, ומוכרים את זה. חנות נברשות. איך זה הגיע לפה? לא יודע. כנראה מישהו קנה שם נברשת, עלה לארץ, הייתה נברשת, אני מסלום מנברשת, תרם אותה לישיבה. לא, לא סתם. רק צריך לנקות את הקריסטלים. איך מנקים? לא עם מים. עם סמרטוט, עם אלכוהול. ככה, ככה מנקים. אפילו לא שמתם לב. יש נברשת קריסטל. אחר כך. כשהייתי בשליחות באיראן, אמרו לי, צריך איש קשר בחוץ לארץ, יש לך רעיון? אמרתי, דודה שלי, היא גם מייצאת נברשות לאיראן, אז זה יהיה איש קשר. אז כל פעם שהייתי צריך לומר משהו, הייתי מטלפן לדודה שלי מאיראן, והייתה מוסרת למוסד. המוסד רצה לומר, מעביר לזה, אז היה מילת קוד במוסד, הדודה, כל הדודה. טוב, אחרי הרבה שנים רצה לעלות לארץ. בעיות, בשגרירות, אישורים, עניינים, דברים. אמרה, אני יכולה לדבר עם פלוני? כל אנשי המוסד, הם נספחים לשגרירות. מה זה נספחים? בשביל הצער נספחים. אמרו לה, מה? את הדודה? אמרה כן. תוך חצי דקה כל הניירת סודרה וכל וכל. עלתה לארץ. אבל הבוס שלי, הוא נורא ברחוב שם. והיה משותק כל חייו. אז זה שבר אותה לגמרי.
מה נעשה? מה? לא באיראן, בפריז. קבעו איתו פגישה, והוא לא נזהר, וירו עליו. היה משוטט, שוכב משותק, והיה אומר, למה הצלתם אותי? למה הצלתם אותי? מה אפשר לעשות? ודאי צריך להציל בן אדם, אבל היה משותק, לא מסוגל כלום. זה הרפתקאות הדודה. מה? חלק מהאידאה הלאומית, המוסד. אגב, לדעת, המוסד, זה לא מה שרואים בסרטים. המוסד, יש לו שם עולמי, והוא בצדק. אז יש סרטים בכל העולם עם מרגלים ישראלים. איך הוא נראה מרגל ישראלי? גבוה, כתפיים רחבות, בלורית צברית חצופה, משקפיים שחורות. לא נכון. חבר'ה, רזים, עם חליפה אפורה, שקטים, לא שוויצרים. אחד בוס שלהם שם אומר לי, אבא שלי היה רב. מזה הוא מתגאה, אבא שלי היה רב. עובדים קשה כמו חמורים, לא מה שמראים בסרטים. מסקנה, אל תסתכלו סרטים, זה לא אמיתי. נראים כמו אנשים רגילים. שלשום היה חתונה של, איך קוראים? מה? שמעון זאדה. שמעון זאדה. היה שם אבי דיכטר, ראש השב"כ. כנראה אבא שלו עובד, עבד בשבק, עובד בשבק. תיזהרו פה. מה זה פה? תיזהרו משמעון זאדה, אולי הוא מהשבק. ובודק פה כל אחד. מה זה? מה זה? נכון. מה זה? אז הוא רואה אבי דיכטר, מחייך, שמח וזה. לא, משקפיים שחורות. מעיל, כובע ומבט אלכסוני. רגיל, רגיל. טוב. אז מה דיברנו? העושר הלאומי, שממנו יצא אז בבירותו התוכן הלאומי, מהרעיון האלוקי. והמחשבה האלוקית בצורתה הישראלית הועילה להשפיע חיי עונג, חיים של כבוד ורוממות רוח לכל הגוי כולו. האלוקי העליון, הוא מביא ברכה ללאומי התחתון. עונג, איש תחת גפנו, איש תחת תאנתו, כל ימי שלמה, זהב, ביטחון צבאי, וישב ישראל לבטח, כל ימי שלמה. היו שלוש מלחמות קטנות, היה לו צבא המלך שלמה, וכיסח את האויב מהר. והתרומם על במותי השירה חיה אלוקית. שירה, הכוונה, חזון עליון, אמונה עליונה, דביקות עליונה, על מרומי פאר החיים. והדר גדולה הלאומית, וזיו אהבה התאורה ורננה. אהבת השם התאורה, אהבת השם עליונה. כמו שכתוב, לא היה עולם כולו כדאי, כיום שניתן בו שיר השירים לישראל. שכל הכתובים קודש, ושיר השירים קודש קודש. קודש וחול. המבדיל בין קודש לא חול, אמרנו. אבל קודש הקודשים הוא קודש יותר עליון מהקודש. הוא קודש שמקרין על הקודש וקודש שמקרין על החול. בגלות מלחמה בין קודש לחול. להחזיק מעמד בקודש,
ולא לתת לחול לאכול אותנו. אם בימי המלך שלמה, ומה שמצפה לנו בעתיד, זה קודש הקודשים. הקודש העליון שמקרין על החול. איך עושים את זה? נו, אמרנו. זה הנושא של ספר אורות. יש ספר אורות הקודש, זה לא אורות הקודש. זה אורות, אורות, בלי תואר לוואי. או אורות קודש הקודשי. כן? שלמה לא כבש כל העולם. הוא רצה לכבוש כל העולם כיבוש רוחני. איך כובשים כיבוש רוחני? הוא יתחתן עם נסיכה מכל עם. אז הוא יתחתן עם 1,000 נסיכות. הנסיכה הזאת תתרומם ותתקדש, ועל ידי זה היא תקרין על העם שלה. זה כיבוש בדרך שלום. אבל זה לא הצליח, אבל בי שהרעיון הוא נכון, אבל תרם הגיע הזמן. זה היה תרם זמן. זה היה הרעיון של המלך שלמה. אגב, זה הרעיון של האמריקאים, שכובשים כל העולם. לא כובשים על ידי נשק, אלא על ידי תרבות אמריקאית, שמחלחלת בכל מקום. היה פילוסוף אחד, ברטרנד רסל, הוא אמר לנשיא רוסוולט, תכבוש כל העולם. יש לך פצצה גרעינית, לעולם אין. תגיד לעולם, או שאתם אמריקה, או שאני מטיל לכם פצצה גרעינית. ואז כל העולם היא אמריקה. מה שנקרא פן-אמריקניזם. פן זה הכל. אבל הוא לא רצה. מבחינה פילוסופית זה רעיון יפה, מעשית אי אפשר. אבל הוא לא צריך פצצה גרעינית. מספיק לו אינטרנט. כל התרבות היא תרבות אמריקאית. האירופאים מסתרחים אחריהם. הכל אמריקאי. היה גם פעם רעיון כזה של נפוליאון השלישי. נפוליאון הראשון, נפוליאון השני זה מעבר, נפוליאון השלישי. נפוליאון הראשון היה איש צבא, איש הנהגה מהראשונים בהיסטוריה. נפוליאון השלישי, דמות אפורה. אמר לו היועץ שלו, במקום ללכת למלחמות, שלא יצא לך מזה כלום. אגב, במלחמה בין הגרמנים והצרפתים, בשנת 1870 למניינם, הגרמנים ניצחו, ונפוליאון השלישי נפל בשבי. אז אמר לו היועץ, יש רעיון להפיץ תרבות צרפתית בכל העולם. עשה לו חשבון, זה כמו 8 שנות מלחמה. וזה נשאר. ואוהבים אותנו. אז הם סידרו בתי ספר במדינות ערב, במצרים וכן הלאה. בלבנון. בלבנון מדברים צרפתית. זה היוזמה שלו. ככה כל הערבים יהיו צרפתים. כמובן טעות. הערבים זה ממש לא צרפתים. זה גם לא אמריקאים, זה סתם ערבים. הרבה יהודים מאוד משכילים בארצות ערב. למדו בבתי הספר הצרפתים. ויצאו מאוד מאוד חכמים. הערבים לא יצא מזה כלום. הוא מספר, הרב חיים סבתו, ראיתי יוטיוב. באנו לארץ, ואמא שלי באה לרשום אותנו בבית ספר יוקרתי. טוב, המנהלת שאלה, איפה... מאוד התרשמה
ממני, משני אחים, הרב שבתאי סבתו, הרב מרדכי סבתו. טוב, מאוד התרשמה, יודעים הכל, יד בתורה, ביהדות, בתרבות כללית, הכל, הכל. איפה נולדתם? מצרים. ואתם חושבים שאם נולדתם במצרים, תלמדו פה, בבית ספר יוקרתי אשכנסי. הוא אומר, האחים שלי, עדיין יש להם הצלקת הזאת. אני לא, אכפת לי. למה לקחת ללב? מה יצא לי מזה? עד כאן. להסביר לכם על אחינו האשכנזים. טוב. הקיצור, מה אתה רוצה לדבר? אתה אשכנזי? לא, דבר. נכון. כתוב. והיה אור הלבנה כאור החמה. ואור החמה, שבעתיים. אל תשאל אותי שאלות מדעיות. איך יהיה אור הלבנה כאור החמה? מה, ישתנה סיבוב הירח? אני לא יודע. זה משל. זה לא אומר שהטבע ישתנה. ואור החמה, שבעתיים. כלומר, החמה תהיה פי 70 יותר חמה. כשהחמה תהיה פי 70 יותר חמה, מה יקרה פה? לפי אנשי המדע, בעוד מיליארד שנה, השמש לאט לאט מתחממת. בעוד מיליארד שנה, השמש תהיה כל כך חמה, שכדור הארץ יימס, כמו כוכב נוגה. וכמובן, אי אפשר יהיה לחיות פה. פעם פרופסור אמר את זה, מישהו נבהל בקהל אמר, כמה אמרת? מיליארד שנה. חשבתי שאמרת מיליון ונלחצתי. אז מה נעשה בעוד מיליארד שנה? אז הם מטפלים בזה, נאור ואורי זיסק. הם יודעים לפתור בעיות. ואם הם לא יודעים, אז יש בניטה. אבל הוא לא עוסק בשאלות קטנות כאלה, מה זה בניטה. יש, בעוד 5-6 מיליארד שנה אומרים שכל היקום יחלה. זה בשביל בניטה. אבל כדור הארץ, זה משאיר לאורי זיסק ונאור, וזה שאלות קטנות כאלה. הקיצור, זה לא אור החמה שבעתיים. זה לא טוב. הכל פה יימס. זה לא... אין מרחק גדול בינינו ובין כוכב מאדים וכוכב נוגה. אם השמש הייתה רבבית יותר קרובה לשמש, רבבית זה לא הרבה. זה 15,000 קילומטר. זה לא הרבה. זה כמו אוטו, עושים, איך קוראים לזה? טיפול, עשר... לא, לא, לא. 150,000 קילומטר. יותר קרוב. היה כל כך חם, אי אפשר לחיות. 150,000 יותר רחוק. היה כל כך קר, אי אפשר לחיות. כדור הארץ. בדיוק במקום הנכון. לכן, אבל שבעתיים זה בעיה. אז אל תשאל שאלות. אל תפתח פה לשמש. יכול להיות שמבחינה מדעית גם הירח יהיה כל הזמן. אבל אז השמש יהיה שבעתיים. אז יהיה פה הכל יימס פה. תתחיל לשמור את החנות שלך בפריזר. עוד מיליארד שנה. לא, לא דחוף. כן. אז מה זה מה שכתוב בגמרא מגילה ששלמה מלך בכיפה? מבחינה רוחנית. כי עובדה שמלכי כל העולם באו להתייעץ איתו. באו להתייעץ וכולו. קיבלו את סמכותו.
אבל זה לא החזון שלו, שהיה השם למלך על כל הארץ, והיום ההוא יהיה השם אחד, ושמו אחד, זה עוד לא, זה עוד לא. מוקדם מדי היה. זה היה מוקדם מדי. אבל שהיה לו השפעה, ודאי, כתוב, זה פסוקים מפורשים. בספר מלאכים, שכל המלאכים היו באים ולהתייעץ איתו ולראות. עכשיו לא צריך מדינת ישראל תסגשג וזה. כל העמים יראו מה יש פה. אבל בינתיים עזוב את העמים, בינתיים נבנה את המדינה שלנו. אחר כך נטפל בעמים. עד כאן בעזרת השם.